ספר בראשית, פרשת בראשית. נושא השיעור שלנו רק ביחד זה עובד. אנחנו ננסה לקשר את ספר בראשית, פרשת בראשית, עם רעיון בתוכנית 12 הצעדים, רק ביחד זה עובד. השבת אנחנו קוראים את הפרשה הראשונה בתורה, הלוי פרשת בראשית, שבה מסופר על בריאת העולם ובריאת האדם. ספר בראשית מתחיל במילים בראשית ברא אלוקים. על המילה הראשונה בראשית נכתבו עשרות פירושים. נשאלת השאלה, מדוע ספר בראשית מתחיל באות ב'? מדוע הוא לא מתחיל באות א', שהיא האות הראשונה של א' ב' של השפה העברית? מדוע מתחילה התורה באות השנייה ב'? רבי שמעון בר יוחאי נותן כ-70 פירושים למילה בראשית. לדוגמה, בראשית זה, המילה בראשית אומרת לנו, ירא שבת. בראשית ללמד אותנו על ברית אש שיש בינינו לבין בורא עולם. הגאון מווינה כותב לנו הסבר יפהפה על המילה בראשית. המילה בראשית מרמזת לנו התורה את כל המידות שנדרשות על מנת לקבל את עול מלכות שמיים. המידות הם בית, ביטחון. בלי ביטחון אי אפשר לקבל את עול מלכות שמיים. רש, רצון, ביטול הרצון העצמי. עשה רצונך רצוני. ברגע שיש ביטול הרצון, אפשר לקבל את המתנות של בורא עולם. בראשית, א', אהבה, בא בורא עולם ואומר, אין דרך לאהבה, אהבה היא הדרך. אדם שלא עובד עם תדר של אהבה, לא יוכל לקבל את עול מלכות שמיים. שין, שתיקה, הימנעות. אי אפשר ללמוד כל היום תורה, אבל להיות אדם רגזן או שקרן או להעליב אנשים, חייב את המידה של הימנעות. בלי הימנעות אי אפשר לקבל את מתנות של התורה. ואחרון, המידה האחרונה זה יראה. בא הגאון מווינה ואומר, ספר בראשית בא במילה בראשית ללמד אותנו על 5 המידות שיחברו אותנו לטף לתורה. בית, ביטחון, רש, רצון, א', אהבה, שין, שתיקה, הימנעות, י', יראה. יהיה לנו את כל 5 המידות, נצליח להתחבר לבורא עולם. ובכל אופן, הבנו את המילה בראשית, אבל למה בורא עולם מתחיל את הספר שלו, את ספר התורה שלנו, באות ב' ולא באות א'? זה בא ללמד אותנו יסוד חשוב מאוד. בא בורא עולם להגיד לנו, רק ביחד זה עובד. אדם לבד, בריכוז עצמי, אני, האגו שלי, הרצון שלי, לא יכול לעבוד את בורא עולם. בראשית, תזכור את תחילתה של התורה. אתה רוצה לקבל את עול מלכות שמיים, אתה רוצה לקבל את המתנות של בורא עולם, רק ביחד זה עובד. רק על ידי חברותה, עשה לך רב וקנה לך חבר. תתחבר לחברה, תתחבר למשפחה שלך, רק כך תוכל לקבל את עול מלכות שמיים. אבל בנוסף לזה, בא עוד ב' ללמד אותנו גם על האיזון הפנימי. לא רק על האיזון החיצוני שרק ביחד זה עובד. לכל אדם בתוך עצמו יש חלק שהוא רוחני ויש חלק שהוא גשמי. אנחנו בנויים מחומר, אבל גם מרוח. בא ספר בראשית, באות ב' להגיד לנו, בורא עולם אומר שיהיה איזון. איזון בין הרוח לבין החומר. אדם לא יכול להיות, לחיות כל היום בנענתנות, בבגדים, בנענתנות של תאווה, נענתנות של כסף, כל היום לעבוד ולשכוח את הרוח. אבל גם אדם לא יכול כל היום לחיות ברוח, ולא למצוא אישה, ולא להוליד ילדים, ולא להיות מחובר למה שקורה בבית, למה שקורה לילדים, למה שקורה לאישה, למה שקורה לבעל, למה שקורה לחברה. בא ספר בראשית ואומר, אדם חייב בתוכו איזון פנימי בין החומר לבין הרוח. כאשר אדם חי באיזון,
אז הוא מקבל את הקדושה של בורא עולם. בראשית, איזון פנימי ואיזון חיצוני. אז אני מאחלת לכולנו שנהיה מאוזנים, כי רק ביחד זה עובד, ונהיה גם מאוזנים פנימה בין החלק הרוחני שלנו לחלק הנפשי שלנו. שבת שלום, אוהבת מאוד אפרת.